שלום לכם, תחיה אלתר ונועה וייסבורד, מנכ"ליות חברת טופ סיילס, החברות טופ סיילס וטופ אקספרט, נכון? נכון. תשמעו, אנחנו נוהגים להגיד שכל דבר בחיים זה שיווק. כל דבר בחיים זה מחירה. בסוף, איך שלא יהיה בינינו, יש לנו כל מיני שמות מקצועיים ופסיכולוגיים וסוציולוגיים ליחסים בין אנשים, אבל בסוף אנחנו משווקים. אז אנחנו כנראה גם משווקים את עצמנו בתהליך ההשמה, זה נכון? ברור. וזה מה שאתם עושות? זה מה שאתם מלמדות אותי, נניח, אם אני באה להיעזר בכן? בהחלט. בדרך כלל אנחנו מנסות לגרום למועמד לחשוב שלחפש מקום עבודה זה לא רק הרעיון. יש איזושהי נטייה למועמדים לחשוב, אוקיי, אני אעשה את הרעיון מצוין, הצלחתי. הרעיון הוא לגרום לו להסתכל על כל התהליך, על הרעיון כמובן, הרעיון השני, על ניהול משא ומתן, על הדיאלוג בינו לבין חברת ההשמה, לבין הלקוח, להסתכל על כל התהליך ולנהל אותו כמובן. והאנלוגיה הכי קלה לנו, אישית, לעשות אותה, היא כשאנחנו משקפים להם את זה כמו תהליך מחירה. הרבה פעמים אנחנו עושים השמות למנהלי מחירות, וכשהם כל כך מורגלים בלמכור מוצרים, אנחנו אומרים להם, תמכרו את עצמכם, כאילו אתם המוצר. טוב, אני מתאר לעצמי, תחיה, זה חוכמה קטנה מאוד. מישהו מומחה בשיווק, אז הוא יודע לשווק את עצמו. אבל אנחנו יודעים ששיווק זה מקצוע לא פשוט, ולא כל אחד יודע. עכשיו נניח שאני לא עוסק בשיווק, אני לא טוב בשיווק. איך תלמדי אותי לשווק את עצמי? אז בעצם זה באמת אתגר, כי אנשי המחירות והשיווק זה קל להם, למרות שגם חלק מהם כשזה בא למוצר אני, גם לא תמיד זה עובד, רק אנשי מחירות זה יותר קל. כן. בא טכנולוג, אפילו בכיר, וצריך להתחיל לשווק ולמכור את עצמו, זה אכן אתגר. רק אני לא חושבת שיש לו כל כך הרבה ברירה. זאת אומרת, הוא מבין, ואנחנו גם מסבירות לו, שבעצם זה מה שקורה, זאת המציאות, עכשיו אתה מוכר את עצמך. אתה יכול להתנגד לזה, אתה יכול להגיד, אני לא מוכר, אני לא זה. בסדר, שכנעת אותי שזה חשוב, אבל מה אני אעשה? אני לא יודע לעשות את זה. אתה יכול להגיד, יאללה, בוא נזרום, תראו לי איך אני מוכר את עצמי. כן, הנה אני עכשיו אומר לך, תראי לי איך אני מוכר את עצמי. מה שאנחנו עושות זה אנחנו מפרקות את התהליך. אנחנו לא אומרות לך, אוקיי, איך מוכרים? אוקיי. עכשיו אתה הולך לראיון. מה אתה צריך לעשות בשביל להבליט את החוזקות שלך, ומה אתה צריך לעשות בשביל להסביר את החולשות שלך. אוקיי? אוקיי. איך לדבר, מה לא להגיד, מה כן להגיד. את יכולה לתת לי דוגמאות? נניח, איך נניח להבליט את החוזקות שלך? נבחר למשל את הדבר הזה. אוקיי, איך אני מבליט את החוזקות שלי? נניח שהחוזקה שלי כטכנולוג זה תחום X ו-Y בטכנולוגיה. אני מומחה לדאטאבייסים. אוקיי. אוקיי? אז הרבה מהאנשים הטכנולוגיים מקמצנים במילים ודוגמאות. אז אנחנו אומרים להם, אוקיי, בוא לרעיון, תתחיל לספר על פרויקטים שעשית. תן דוגמאות שיראו באמת את היכולת הטכנולוגית שלך. אוקיי? אתה רוצה להבליט ניהול, תביא דוגמאות מהעבודה הניהולית שלך, מה עשית ואיך עשית. דוגמאות זה דבר מאוד מאוד חשוב. זה למשל דוגמה, וזה מחירה. מה זה דוגמאות? זה לספר איך אני עשיתי משהו. אוקיי? מחירה מאוד עדינה, מחירה מאוד נכונה, רק היא מחירה. בעצם צריך להסביר מה המוצר עושה. המוצר זה אני. הכי טוב זה באמצעות דוגמאות. זה רק דוגמה אחת, כן? כן. עכשיו, יש גם שיווק, גם כשהתחלתי לעבוד? כלומר, אחרי שעברתי את משוכת הקבלה לעבודה? ודאי, הרי בעצם מכרתי איזשהו מוצר. אמרתי שבואו קחו אותי, אני יכול הכל. והצלחתי למכור את עצמי, ועכשיו אני בעצם צריך לבוא ולהוכיח שכל מה שמכרתי אני יודע ולעשות. היום גם עקומת הלמידה היא מאוד קצרה, במיוחד בתקופה שצריך, שהתחרות היא כל כך קשה. עקומת הלמידה הנדרשת מהארגון היא קצרה. כן. הציפייה מהמנהלים היא דליברי מיידי. אם זה בתחום המחירות, אז מצפים לראות מהר מאוד שהוא מגיע ליעדים ומשיג מחירות. אם זה בתחומים אחרים, אז גם רוצים לראות תוצאות. והרבה פעמים אנחנו מציעים וממליצים לכל אחד שנכנס לתפקיד החדש שלו, לנהל את זה נכון, ולתכנן את זה נכון, וגם לשווק את ההצלחות שלו מול הארגון. כשאני מגיע ליעדים שלי, לכתוב איזשהו מייל, לספר לכולם, לעובדים שלי, לחזק אותם על העשייה שלהם, הם מאוד אוהבים את זה. לספר על ההצלחות שלי כדי שהמנהל שלי ידע מה עשיתי.
כל הזמן לשווק את עצמך. אבל את יודעת, כשאתם מתארות את זה, אני מיד, מה שעובר לי בראש, שגם אנשים לא כך אוהבים שמישהו מספר על עצמו יותר מדי דברים טובים. צריך להיזהר מזה גם. אתה מתחיל לבלבל את המוח, ואתה יודע, מה הוא כאן, קודם כל, מיד מחפשים להראות שאתה אולי לא כל כך טוב, ומיד זה יכול ליצור איזה תופעת נגד שלילית. תראה, יש דרך ויש דרך קודם כל. יש לנו את הנטייה הטבעית להגיד, מה, אני צריך לספר על עצמי? מה, לא רואים? אוקיי? הנטייה הטבעית הזאת לפעמים היא לרועץ. יש דרך ויש איזשהו צורך בתוך ארגונים, כן לעשות PR עצמי. עכשיו, צריך להיות כמו בכל דבר, מאוזן. זה תלוי באמת במקרה של איך לספר על עצמך. אבל נניח נגמר פרויקט, להוציא איזה מכתב סיכום, לדבר על זה קצת. יש דרכים מאוד אלגנטיות ונכונות לעשות דברים. הנטייה הטבעית שלנו, המתייפייפת היא, אני לא צריך לספר על עצמי. זה פשוט לא להתאמת עם הצורך לעשות PR. את יודעת, אני חושב שאנחנו גם צריכים לקחת בחשבון לתוך איזה סביבה אנחנו נכנסים. אני אקח למשל דוגמה, אתה נכנס לתוך קבוצת מנהלים, ותיקים, בעלי ניסיון. זה אחרת מאשר אם אתה נניח עכשיו הולך להיספג או להיטמע בתוך קבוצה של אנשים קצת פחות חסרי ניסיון. האופן שבו הם יודעים לקרוא אותך, לקלוט אותך, גם לקלוט את האיכויות שלך מצד אחד, וגם שלא תיצור נוגדנים אצלם, זה אחרת אצל שתי הקבוצות הללו. אתם גם עוסקים בדבר הזה, אתם מסבירים עוד, דע לך בפני מי אתה הולך לעמוד. בוודאי, זאת אומרת, יש תרבות ארגונית שאנחנו מדברים עליה, והרבה פעמים אנחנו מנסים להתאים את הבן אדם לסביבה הארגונית שלו. אם זה מועמד שמאוד אנרגטי ותזזיתי, הוא צריך את הדינמיות בחיים, הוא ילך להייטק בדרך כלל. אם הוא מנהל שצריך סביבה מאוד בטוחה ואת האנשים שהוא צריך לנהל אותם, אנחנו נמצא לו גם את המקום הזה. אבל בכל המקרים אתה צריך לשווק את עצמך. זאת אומרת, בכל מקרה, גם כשאתה בתחילת הדרך, באמצע ובסוף, אז זה באמת המסר החשוב. על הדברים הטובים שעשית. יפה, אני מאוד מודה לכם. זאת גם התוכנית האחרונה שלנו, וזה גם הפינה האחרונה שאנחנו מארחים אתכם, אירחנו אתכם כמה וכמה פעמים. הרבה תודה לכם. באמת הוספתם לנו. תודה. תודה רבה.